אני למדתי פה לפני למעלה מ-40 שנה. תמיד אנשים מתארים מה הצבא עשה לאישיות שלהם. מבחינה זאת אני יכול להגיד מה הפקולטה עשתה לאישיות שלי. כדוגמה של סגירת מעגל, הקורס הראשון שלמדתי היה משפט חוקתי אצל פרופסור אמנון רובינשטיין, ועכשיו ביחד עשינו כנס את הנושא של סובלנות, הנושא של ליברליזם, אלה ערכים שנקלטו בי פה. אני עדיין זוכר את הלימודים, אני חושב שהם עיצבו בצורה משמעותית את החשיבה המשפטית שלי, את החשיבה הערכית שלי, ואני רואה את התוצאות עד היום כמעט בכל דבר.